בצורה כזו, באמת. כל הכבוד, ועכשיו צריך לראות איך מתכוננים ביום שישי, נגד קריית מלאכי, זה יותר מעניין. יש קבוצות ליגתם שלא עשו ככה פה. טוב, אז באמת, כל הכבוד לכולם. באמת הייתי סקרן לדעת איך אנחנו נעמוד, באמת, ואני רגיל לבוא לברוטין ולקבל 3 ו-4 ו-5. תמיד המשחקים פה הם משחקים מאוד מאוד קשים. ולהגיד לך שגם לא צריך לקבל פה 5 ו-6, פחדתי. והייתי סקרן לדעת איך נדע להתמודד. אני חושב שהתמודדנו בצורה באמת, כל הכבוד לבחורים, גם מבחינת טקטית, גם מבחינת עמידה. היה חסר קצת את הדיוק ביציאה מהגנה להתקפה, אבל בסדר, אי אפשר לקבל כל הדברים בהתחלה. ואולי זה דווקא עוד יותר כואב, שמקבלים את הגול בדקה הזו? בטח שזה כואב, אבל זה יותר כואב גם שלא ראיתי איך קיבלנו את הגול. אבל בסדר, שנה זהבי זה קצת נהיה הרבה יותר קשה, אבל עכשיו כל הכבוד לכולם, באמת, גם לקהל שהגיע מאשקלון, הערב יפה, היינו חלק מחוויה, חבל שזה נגמר ככה, אבל מאוד מעודדים ממה שראינו. זה עשה טוב למועדון הזה, לכל אשקלון, מה שעשיתם בגביע השנה, או לשנים הבאות, שאתה מטרה הרי גדולה יותר. זו הייתה המטרה שהתחלנו את התהליך הזה של הגביע, כי המשחק הראשון של הגביע היה שבוע אחרי שהתחלנו להתאמן, בגלל כל המבצע של צוק איתן. והכי קל היה לבוא ולוותר, ולהגיד חבר'ה, אנחנו לא מוכנים, אין לנו שחקנים, בואו נוותר על הגביע, שגם יהיה לנו שבתות חופשיות. אבל החלטנו שאנחנו הולכים על הגביע בקטע שאנחנו רוצים, כלומר למתק את המועדון הזה. חלק ממיתוג המועדון זה לקבל קבוצות כמובן בהתחלה, כמו בית"ר ירושלים ומכבי תל אביב. יובל, אתה יכול להכריז עכשיו שהפועל שלנו נמצא כבר בליגה לאומית? ממש לא. 14 נקודות? ממש לא. ממש לא. אתם גם במשחקים שהצלחנו, זה הלך בצורה קשה וזה לא היה בצורה קלה, ומשחקים יותר קשים. אם נסיים את המשימה, אני מקווה שנעשה אותה בתקופה הקרובה. לפני כמה שנים נוסעתי את מכבי, ולא נתנו את זה בגביע, שהיית המאמן של הפועל פתח תקווה. חשבת על זה? ואפילו אני שכחתי את זה. ממש אחד, יש דברים שלפני כן, חשבת על זה קצת, או לא בכלל? את האמת, כן, את האמת, כשקיבלנו את ההגרלה, אז ידענו שכנראה זה סוף הסיפור שלנו בגביע. באמת, אם היינו מקבלים לדעתי את הפועל תל אביב ומכבי חיפה באשקלון, באמת עכשיו זה נראה חוצפה להגיד את זה, שאנחנו קבוצה מליגה א', אז היה לנו הרבה יותר סיכוי. קיבלנו את המשחק הכי קשה, באנו, נתנו הופעה טובה, הפסדנו, מקווה שמכבי יקחו את הגביע. יובל, זאת עונה שיש הרבה מאוד מאמנים שהם או שנה ראשונה או שנה שנייה בליגת העל, אתה לא מתגעגע קצת, אתה לא רואה את המקום שלך, לא חסר לך קצת? נראה לך אני מתגעגע? אתה יודע, אני אספר לך סיפור, סיפרתי לך כבר את הסיפור הזה. איפה אתה יכול, בליגת העל, ביום שישי בשעה 3, רק מתחילים הכאבי בטן. אנחנו בעזרת השם מתחילים את המשחק בשעה 1 בצהריים במשחקי החוץ, ובדרך כלל נקווה גם שנמשיך את זה ונצחים. אז אנחנו כבר ברבע ל-3, כבר אחרי שניצחנו. אז אתה מתקלח והולך לאמא לאכול, ואתה רגוע ויש לך את כל השבת. כשאני בא ביום שבת ורואה את המשחקים של קבוצות התחתית, ואני לא מקנא במאמנים, אז אני מכיר את ההרגשה הזאת, וברוך השם. ליוסי לא הסכמת כשהוא אמר שאשקלון עלתה, אבל מקודם ככה זרקת את זה ככה כבדרך אגב, ואת מכבי הכתרת כאלופה. מכבי הקבוצה הכי טובה בארץ. תיקח אליפות בכל זמן? תיקח אליפות. גם כשהם לא משחקים טוב, יש להם את השחקנים הכי טובים, ולפעמים זה מצחיק, אנחנו התכוננו להרכב אחר, ותמיד אתה אומר, אם ישחקו עם ההרכב השני. ההרכב השני, לפעמים משחקים יותר טוב מאלה שמשחקים בהרכב הראשון. יש להם, מכבי יכולים לעשות שתי קבוצות, שלדעתי יגבו במקום הראשון, או השני או השלישי בפיגה. מכבי יקחו אליפות, זו שאלה של זמן. תראה, השאלה איך הם יתייחסו לגביע. לפעמים יכול להיות שלא מסבירים מספיק למאמנים שבאים מבחוץ, שגביע המדינה בישראל זה מפעל מאוד מאוד חשוב. לדעתי הם יתייחסו אליו ברצינות. וכל השחקנים ישחקו, ואירן צבי ועוד 10, אז ברור שיהיה להם את הסיכוי של לקחת את הגביע. הרגשת היום שמכבי לא נתנה את כל מלוא הרצינות? אני חושב שהם באמת התייחסו ברצינות למשחק הזה. אבל כשאתה משחק נגד מכבי, אז הצהרה יכולה לבוא מכל שחקן. אם זה עדן, אם זה בדש, אם זה יצחקי, אם זה אבי, טוב. נפל על יצחקי. אמרת שהתכוננת
לא, לא, אנחנו משחקים באותה שיטה כמו שאנחנו משחקים בליגה, לא שינינו, 4-4-2, 4-4-1-1, משחקנו באותו הרכב, לא ראיתי צורך לשנות, חשבתי שבאמת אנחנו צריכים לתת, לבוא את התופעה טובה, ושמח מאוד שעשינו את זה. למה לא עשית חילופים עד כמה עוד אני לא אוהב את הקטע של הרוטציה. אני אוהב את הקטע של שחקנים הטובים צריכים לשחק כל הזמן. לא יודע אם זה דבר טוב. אם בעזרת השם עושים תוצאה טובה, אז מקבלים יומת חופש. לא עדיף. מה היה שם במרכז שם שהתכנס? אחרי המשחק? תגיד מילה טובה לשחקנים. אני חושב שהם נתנו הופעה, נתנו מעצמם הכל. וזה דברים שדיברנו גם במשך השבוע. בואו אנחנו נעשה את שלנו, עזבו את התוצאה בצד. התוצאה תלויה במכבי יותר מאשר בנו. בואו אנחנו נעשה את הכל, שנבוא אחרי זה לחדר הלבשה ונסתכל על עצמנו במראה ונגיד, אנחנו עשינו הכל, ואני חושב שאנחנו יכולים להגיד את זה. תודה רבה.